אשת חיל נמצא ורחוק מפניני נכרה, אוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, ותמה השדה ותיקחהו מפרי כפיה נטעה כרם, חגרה בעוז מותניה ותאמץ זרועותיה, טעמה כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נראה, ידיה שילחה בקישור וכפיה תמכופה לך, כפה פרסה סדין עשתה ותמכור משמר ידגל את משמר דגל שק עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, סופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל, קמו בניה וישרו בעלה ויהללה, רבות בנות דגל שק והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיב אפו.